מסופר שרבי אלעזר פעם אחת שאל את רבי שמעון בר יוחאי למה הכריכה של חמישה חומשי תורה היא נכתבה על ידי אור של בהמה שלא נעים להריח את זה. למה זה לא נכתב על ידי איזה קלף נוצץ, איזה זהב או איזה יהלום? למה זה נכתב דווקא על איזה אור של בהמה? אז ענה לו רבי שמעון בר יוחאי, אתה יודע למה הכריכה של חמישה חומשי תורה נכתבה על אור של בהמה? כדי ללמד אותך שאתה מה שהופך את החומר לרוחני, אתה מה שמחליט אם הספר טוב, אתה מה שמקדש את הספר, לא הספר מקדש אותך. ומי הצליח לקדש את הגוף עד כדי כך שבסוף הוא לא הצליח להיפטר מן העולם? אליהו הנביא. ואני רוצה להגיד עוד דבר תורה נוסף. אדם שפגם בברית, יש לו תקנה או אין לו תקנה? מצד אחד בזוהר אומרים אדם פגם בברית, אין לו שום תקנה, אבל מצד שני אומרים בן אדם שפגם בברית יש לו תקנה. אז יש לו שתי תקנות לבן אדם שפגם בברית. התקנה הראשונה שהוא פגם בברית, ואז אחרי זה הוא בוכה על זה, הוא בוכה על זה שהוא פגם בברית, ממש בחיות עצומות. אז זאת היא התקנה הראשונה. והתקנה השנייה שהוא בשמחה, שבן אדם קורא תפילת 18 בשמחה, קורא תפילות בשמחה, שמח, קורא שירי שבת בשמחה, הוא תמיד בשמחה. אז זאת היא תקנה שנייה של פגם הברית. ומאיפה אנחנו רואים את זה? כתוב בתהילים, הלוך ילך ובכו נושא משך הזרה. כשאתה בוכה על זה שפגמת בברית, אתה מתקן את כל הפעמים שפגמת בברית. וההמשך, בו יבוא ברינה נושא אלומותיו. מי נמשל אלומות? יוסף הצדיק. אז זאת אומרת שאתה ברינה, אתה מצליח גם לתקן את פגם הברית. ברוכים תהיו.